ההרצאה של רימון הייתה מאוד מעניינת, מאוד תרמה לי בתור אחד שיש לו משכנתה, מה לעשות איתה ואיך לנווט אותה. זה נושא מעניין וחשוב. בהחלט מעניין, בהחלט מוביל מחשבה. אני חושב שההרצאה חשובה מהאספקט הזה, שיש הרבה אנשים שבאים באמת לקחת משכנתה בלי איזושהי הכנה מוקדמת ולא מכירים את כל הטריקים והשטיקים של הבנקים. גם לדעת בדיוק לאיזה אזורים ללכת, והכל כמובן בתקציב שיש לנו כרגע. ההרצאה התחילה מכיוון שלא חשבתי עליו, כיוון של להשקיע בנדל"ן תוך כדי מינוף כספים שאני מקבל מהבנק. שומעים קצת וזה פותח עוד כמה דלתות. מאוד מעניין, מאוד מסקרן, מאוד רוצה לדעת עוד יותר לגבי איך להתנהג עם משכנתה, איך לקחת משכנתה ובכלל תכנון כלכלי. ואני חושבת שהפקתי מזה הרבה תועלת. לדעת להימנע מכל מיני הצעות מסוימות שהבנקים מציעים ואולי משתלמות לבנקים אבל פחות משתלמות ללקוח. המספרים, ברגע שמציגים אותם בצורה בשקפים על המסך, זה עושה סדר. וזה גם הקל עליי ונתן לי את האומץ ללכת על מהלך כזה. הרבה חומר למחשבה.